בלוף טרי של תנובה. עוד מעט תראו מה כוללת האריזה הזאת. בפנים יש 3 קרעיים של עוף, מתוכם בערך חצי מהכמות זה שומן שתנובה מוסיפה, כולל זנבות, והכל מצטטר מתחת לאריזה היפה הזאת. חכו ותראו. להלן אריזה שהוצא ממנה העוף הנפלא. על מנת שחס וחלילה לא תגידו שאריזה שוקלת, אני מאפסת את המשקל עם האריזה. שימו לב. 0. עכשיו נלך בחזרה לעוף הנפלא וניקח מה שיצא אחרי שניקיתי את השומן מהעוף. כל זה שומן. כתמים קטנים של בשר שאתם רואים זה טיפ-טיפת בשר בים. עכשיו בואו נראה כמה זה שוקל. בבקשה. 561 גרם שהם השומנים שהיו בתוך 2 אריזות של קרעיים עוף, בכל אריזה 3 קרעיים. נו, אז אני אומרת לכם. והשומן מקופל מתחת לקרעיים עם תוספת של זנבות. אז בבקשה, הבלוף של תנובה.